על הספה תשב בלי לזוז. אני יכול לחזור. תעשי קשר. רוטרות, אני נגד פלסטין אשכרה. אני נגד אשכרה פלסטין. רוצה לראות אפילו אליאב רק אני נגד פלסטין. היי, רובה חדש, נראה לי. רק הלוואי שזה סמק, זה לא רובה חדש. היו לי פעם את כל הרובים. זה ישראלי. פלסטין? לא, פעם פלסטין לא פה. פלסטין פרסו אותו, כי אני הרגתי אותם. לא, הוא מגיע אליי, כאילו עכשיו אנחנו במלחמה אמיתית נגד פלסטין, נכון זה מצחיק? מה זה אבחוני? הרגתי 4 במכה, אתה קולט עוד הרגתי 4 במכה. יכול להיות עכשיו אנחנו נגד פלסטין. נכון, יכול להיות. אני רציתי שתהרוג 10. אם הייתי הורג 10, אוקיי. הוא רוצה שאני אשים את זה על זמן. 5 שניות. 4, 3, 2, 1. יאללה, תודה רבה, יאללה, תביאו. זה כבר נשק חדש. תודה רבה. שקט, אבל אליה וישמעו אותך ביוטיוב. ישמעו אותך ביוטיוב, עדיין אני אעשה סרטון. יאללה, מתחילים. מי אתם? זה גם אלו גם פלסטינים. נכון? זה גם קלים של פלסטינים. מה אתם הכתומים? זה על התחלה כתומים הצליחו. איזה רבות טוב. עברתי פלסטינים. הרגתי אותם במכה. הרגתי אותם וגם אני מוטטתי. אומייגאד. תראו איזה תרגיל. יוצאים. בום. 3, 4 בום. איזה רובה מטורף, מה זה טוב? אבל הוא לא יותר מטורף מכל מהרובה הכי נדיר שהוא הורג ב2 מכות. מהרובה הזה הורג. תלכו לירוק. מה זה הירוק? שם הירוק. הוא יכול אני זה שהמלך. אני המלך. מה שקובע אף אחד. פלסטין. הייתה מצב. מקום ראשון! שוב ניצחנו, שוב ניצחנו. נגד פלסטינים. שוב אני, שוב. אני שונא את המשחק הזה. למה? זה המשחק האהוב עליי. שניות. 2 איזה דמות יצא לי. הייתי רוצה. לא!
מה זה? עכשיו יהיה לי זקן עוד מעט. בוא נראה. מה זה? אני יכול לעשות את זה שוב. מה אתה רוצה? זו שני קצת. לא, בחייאת. בחייאת, הזקן שייך לזה. הזקן שייך אליו. אז תתחיל. אוקיי, אנחנו בדוק נגד פלסטין. הנה. אנחנו נגד אוסטרליה. זה לא פלסטין, זה יו. זה אתם. לא. אנחנו כחולים, ייי! באמת כחול. כחול זה הורג אותם. אוקיי, אני כל הזמן אז בכלל מטורף במשחק הזה. לא מרגישים בטוחים בטלפון שלך. אתה מאמין לי? אני כבר לא במשחק הזה ויש לי סיבה. אז זה בטרמה. ראיתי אותו במכה. כמה אירועים. שרצית. בבקשה. לא מרגישים בטוחים בטלפון. מה זה מצלמה לי? זה כבר סרטון של 7 דקות. השגנו רובה. בוא נראה. עשיתי על זה סרטון. מה אתה רוצה לבחר? חייב לבחור. I got 400 Robux today. I got 600 Robux today. I got 9 million Robux today. What? How can you get so much Robux? Just try this game. Get Robux for free. התבלבלתי. אמרת כמעט אביחי. אמרתי אביחי במקום אביתר. אביחי לא נכנס מתחת לספה. כן, זה יצא לי אביחי במקום אביתר. אוי. תשיג מישהו? לא קיבלת את זה כאן. לא. קיבלתי שדרוג לפחות. שדרוג זה גם נדיר. לא זה. כן. נכון זה רובה חדש יפה? כן, הוא טוב. אבל זה הרובה הכי טוב במשחק. שהשגתי אותו על הפעם הראשונה שהשגתי לשחק. לא, זה הכי טוב. כן, באתי. איפה לא זה? לגעת בזה. איפה זה? הנה, זה הכי טוב. אבל אני לא יכול, הם נעולים. אוקיי, אנחנו מה בדוק אתה מתחיל? רציתי להראות לך את הרובה הכי טוב. פלסטין גם, נכון? כל דגל עם אותו צבא של פלסטין זה פלסטין. תחזל את זה. לא, זה שלנו. ככה אנחנו לא. מה זה ירוק למטה? זה המים. אומייגאד, איזה רובה טוב. תראי זה כמו רובה יורד. גרוע. זה טוב, ולהראות. אבל זה הכי אחד טוב מהאחרים. בא לי להיות מלך. אני מלך.
לא, לא. אני חייב להיכנס למשחק מהר לפני שהם ינצחו אותנו. אתה לבד. רק 5 וגם הוא 5. אבל אני מוביל. גרוע, 4-2. אוקיי, בואו. לא מרגישים בטוחים בטלפון שלכם בגלל האקרים? אל חשש. אני מקס, שומר הטלפון שלך. אני שומר עליכם כשאתם גולשים. גלישה בטוחה 24/7, אפילו ברשת וי-פיי ציבורית. 100% חינם וללא פרסומות. כשתראו את השלט הזה, אתם בטוחים, כי אני בפאודרול. חוץ מזה, אם משעמם לכם, אתם יכולים לשחק איתי. איזה נדיר אני, נכון? לא היה פעם, אף פעם לא הפסד. וואו! מיניגן. מיניגן. רגע. מה? זה הרוב הכי טוב. לא זה. אנחנו לא יכולים. הירוק. הירוק זה הרוב הכי טוב. לא. בוא נראה איך זה יהיה. זה הרובה הכי טוב. למה לא זה? כי זה יורנו. אתה קרוב אליו, נכון? כן. אני מטורף. אתה מאמין לי אבל שאני... בוא ננסה את זה. אין לי מושג מה זה. יכול להיות זה אימונים, זה כבר... אני נגד הרבה אנשים. פלסטין.